רקע גידול וביקוש לשירותי בריאות נפש יזמה עמותת בשביל החיים האקתון ייחודי שנועד למצוא פתרונות פורצי דרך באחד משני תחומים. אחד, זיהוי מוקדם של סיכון אובדני. 2, הנגשת מענים יעילים בזמן אמת לקהלים גדולים. מיזמים בטח להאקתון ברמה מאוד גבוהה, והכי חשוב זה שנצא פה באתם לעשות שינוי. האקתון מדהים, חוויה מדהימה, כולם זכו. היו פה רעיונות מדהימים, מהממים, אני חושב שהרבה מהם ייושמו, וזה רק מראה שבסוף אנחנו צריכים את השילוב של ההייטק וההייטאץ', גם טכנולוגיה וגם קשר אנושי. מדהים ומקסים.